יופי עכשיו, סיפור צילום. עם ישראל היקר, עם ישראל חי. נמצאים אנחנו פה בקבר דוד, מלך ישראל חי וקיים. 10 בטבת תש"פ. תענית, מתי יבנה בית המקדש? חתם סופר סוד השם ליראה ואומר סוד גדול. כשנחרב בית המקדש הוא לא נחרב חורבן אחד עד היום. הוא נחרב רק לשנה אחת. אחרי שנה היה בית דין של מעלה ודנו האם עם ישראל תיקן את העוונות בפרט שנאת חינם שמחמתם נחרב הבית. אם כן, ייבנה. אם לא, נגזור גזרה לעוד שנה. אז גזרו גזרה לעוד שנה. כשראו שבית המקדש חרב ועם ישראל לא תיקן את העוונות שמסיבתה נחרב הבית, וגזרו חורבן עוד שנה, וככה בכל שנה ושנה גוזרים חורבן חדש. אומר החתם סופר, מתי יושבים בית דין של מעלה? סוד. אומר, הם יושבים 10 בטבת. כל פעם שמגיע 10 בטבת, בכל שנה ושנה, בתענית, יושבים בית דין של מעלה ודנים על המצב של עם ישראל, האם הם מבקשים באמת, הם רוצים קרבת השם, רוצים את בניין בית המקדש, האם הם משתדרים, יש ביניהם אהבת חינם, אהבת ישראל. אם כן, יגזרו שיבנה, ואם חס ושלום, לא, אז 1950 שנה הם גזרו שיימשך החורבן עוד שנה, אבל מה יהיה הפעם? כל יהודי צריך לבקש, אומר רבי נחמן מברסלב, צריך כל אדם לדאוג שמצידו לא יהיה עיכוב ביאת משיח. כל אדם צריך לדאוג שהוא לא יהיה זה שמעכב ביאת משיח מנבוא. איך מעכבים ביאת משיח? חס ושלום על ידי מעשים לא טובים. וגם אם אדם לא עושה מעשים לא טובים, זה, הוא לא עושה עבירות. אבל אם הוא עושה מצוות ומעשים טובים, הוא לא מבקש מלכות שמיים, אם הוא לא מבקש מלכות בית דוד, אם הוא לא מבקש בניין בית המקדש, גם זה סיבה בעצמה שעדיין לא נבנה בית המקדש ועדיין לא בא משיח. צריכים לבקש. אז גם סור מרע, להתרחק מעבירות, וגם מבקש ולעשות מצוות. היה פה עכשיו איזה גוי, שני גויים מאנגליה. אמרתי להם, אתם רוצים ברכה מדוד המלך? תיקחו משהו מהדרכים שלו. משהו. כל עם ישראל זה מתאים להם. לכולנו. דוד המלך אומר, אוהבי השם, שנאו רע. אתם אוהבים את השם? מה המבחן? שנאו רע. עם תעשו רע. זה הרבה אומרים שהם אוהבים את השם. הרבה דיבורים באוויר יש. מי אמיתי שאוהב את השם באמת? הוא שונא רע, הוא לא עושה רע. אם אדם מדבר שהוא אוהב את השם אבל הוא עושה רע, סימן שהוא אוהב את השם. אז אם אנחנו אוהבים את השם, בואו נעשה טוב. בואו נשתדר בעזרת השם, עם ישראל היקר. המצב לא פשוט, לא פשוט. אחד הצדיקים הגדולים בדור, לפני ממש זמן קצר, השמה שלו התקשר אלינו ואמר שבשם הרב, שביקש שנפרסם את הדבר, זה אמיתי לגמרי. הוא אמר, יראו מהשמיים שנכנסים ממש בתקופה הקרובה הם החברי משיח, הם הניסיונות הקשים יותר שהיו לפני הגאולה, שיהיו לפני הגאולה. וכל יהודי ממש צריך לתקן את דרכו, מקבל את המלכות של הבורא עליו. תשובה מה שנקרא, בפרט שני דברים. שבת וכל ענייני הקדושה, להתרחק מהם, עריות, קשרים לא מותרים, קשרים אסורים בין גברים ונשים, כל העניינים של עריות, שני דברים, שבת, שעניינה אמונה, דבר שני, להתרחק מהדברים האסורים, בפרט בענייני העריות. אז בואו נשתדר, באמת עם ישראל היקר והקדוש, תדעו לכם, משיח יבוא. השאלה עד כמה הוא יבוא ברחמים. יש מושג שנקרא אישה שהיא עומדת, היא נכנסת מחדר מידע, יש מצירי מידע, חברי מידע. אבל אפשר מעקם מעמה את המידע, יש מה שנקרא זריקת הפידורה. לפני שבא משיח יש מושג שנקרא חברי משיח, צירי גאומה. זה הזמן שנמצאים בו עכשיו. הצירים יכולים להיות קשים יותר, קשים פחות, אבל יש מה שנקרא כמו זריקת הפידורה מרוחנית. אם נעשה מעשים טובים, נאהב אחד את השני, נכבד אחד את השני, נעזור אחד לשני,
וגם כן שמירת שבת, שמירת שבת, שמירת שבת, ונתרחק מהעריות, כל ענייני זימה, כל ענייני זבל, ורעים טובים, זה יביא משיח ברחמים. יהי רצון מבני הבורים ועד שמו, שאנחנו מבקשים בשם כל ישראל, מלכות שמיים, אנחנו מבקשים את מלכות בית דוד, מבקשים את בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו, אמן. אמן!